שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי, השבוע שבין ה-16 ל-23-2019. כאן אני מדבר על מה שקורה בשמיים, ובעצם משפיע על כולנו בני ובנות כל המזלות. אני מדבר על מזג האוויר השמימי הזה, ואיך אפשר להתכונן אליו טוב יותר. אז, מה יש לנו השבוע בשמיים? אנחנו מגיעים אל הזמן שנקרא יום השוויון, יום השוויון האביבי בחצי הכדור הצפוני, יום השוויון הסתווי. בחצי הכדור הדרומי, הרגע שבו מתחיל הסתיו בחצי הכדור של אוסטרליה והפסיפיק, והרגע שבו מתחיל האביב באופן רשמי, זה גם ראש השנה האסטרולוגית, שנה טובה. השמש מגיעה בעצם לנקודה שבו היום והלילה שווים. הימים מתחילים להתארך אל עבר הקיץ שמתחיל ביוני-יולי. לפחות בחצי הכדור הצפוני, הכל נאור לחיים. יש תחייה מחודשת, יש התחדשות, יש הנצה של לאחר תרדמת. בחצי כדור הדרומי אנחנו מדברים יותר על תקסים של התכנסות ושימור לקראת החורף. אנחנו הולכים בעצם לקראת בילדאפ אנרגטי, לקראת הגדלה של האנרגיה עד יום השוויון שיחול בישראל. אני אגיד לכם בדיוק באיזה שעה ובאיזה יום, ממש בחצות הליל בין רביעי לחמישי, בין ה-20 ל-21 למרץ. ובתפר הזה בעצם השמש עוברת למזל תלה, ואנחנו חווים ירח מלא. אנחנו חווים ירח מלא, איפה אני סימנתי אותך בשעה שלך, אני יודע שאני סימנתי אותך, בבקשה. ירח מלא איזה 3 שעות אחר כך, ב-4 בבוקר, ב-0 מעלות מוזניים, זה ירח שנמצא מול חירון, השמש עומד בצמוד לחירון, כמו שהיא עמדה בתחילת שנה שעברה, זה סריה כזאת של שנים שבעצם בתחילת שנה, שזה תאריך לידת השנה, אנחנו יכולים לדעת איך השנה תיראה לפי איך שהשמיים נראו בתחילת השנה האסטרולוגית. ואנחנו עדים בעצם סריה של שנים, בערך מ-2013, או יותר נכון מ-2008, שבה השמש ואורנוס נצמדו, היו שינויים גדולים, ואחר כך חירון התחיל להיצמד אל השמש יותר ויותר, ובאמת אנחנו עוברים את הזמן הזה רק ב-2022. זה זמן, כלומר אם היקום היה, או העולם הזה, היה הלקוח שלי, והייתי רואה שמגיע כזה דבר של שמש צמודת חירון, חירון עכשיו לפצוע המרפא, לריפוי דווקא, ותוך כדי התמודדות עם הפצעים, עם המגבלות, עם הכאב שנוצר בעקבות זאת. אולי דווקא בגלל זה להתמקד בריפוי ולהתמקד בשינוי המצב. אז התקופה הזאת מאופיינת בסוג של אנרגיה שמדברת על זה שאנחנו חייבים לגעת בפצעים שלנו, ואני אעריך על זה עוד שנייה יותר. אבל כמו שאמרתי, אם זה היה לקוח שהיה מגיע לייעוץ, הייתי אומר לו שהשנה הוא חייב לעשות שינוי במישהו. והשינוי הזה, שלום ג'ורג'יה, געגעתי אלייך. רוצה לבוא להגיד שלום? בואי תגידי שלום. הנה, את יכולה להציץ. שלום ג'ורג'יה. את אחת עכשיו? כן, אז הייתי בדיוק התחלתי להגיד, שאם זה הלקוח שלי, הייתי אומר לו שהשנה הוא צריך לעשות שינוי עצמי. שהוא צריך לזכך את עצמו, שהוא צריך לטהר את מה שהוא עושה ואת מישהו. שהשנה הזאת, מה שחשוב, הוא שהוא יוציא דברים וינקה שולחן ויחדד ויקהל את עצמו וישאר עם הרבה פחות, אבל עם פחות שהוא נקי וטהור, עם פחות ששווה לו הרבה יותר. שיוציא את מה שכבר לא רלוונטי מהחיים, מה שבעצם גורם לו עכשיו לכאב חוזר ונשנה. מדובר פה על התמודדות עם קרמה ומתמודדות עם מעשי עבר. ואם באנגלית יש איזו מילה נפלאה, corruption, השחתה.
של הפלא הטהור שהיה קיים. ולכן גם השחתה של התמימות בעקבות זאת, בעקבות ההבנה שאנחנו השחתנו. ואפילו אם זה לא אנחנו השחתנו, כשקירון מופיע אנחנו מודעים לעצם זה שאנחנו לא חיים בעולם מושלם, שאנחנו חיים בעולם שיש בו דברים ואנשים ומקומות חמדות טבע ונחלים ובני אדם שיש בהם כבר השחתה. ההשחתה הזאת נוצרה בעקבות משהו שאנחנו לא יכולים לקחת עליו אחריות, אבל שאנחנו חלק ממנו. האנושות, החברה. ולכן אנחנו גם לא יכולים לפתור את עצמנו מלהיות באותה סירה. וחירון אומר, אני חייב להתמודד עם זה, שזה המצב, ושההשחתה הזאת, גם אם לא אני עשיתי אותה, עלולה אפילו להרוג אותי. אם אני לא אנקה אותה החוצה, אם אני לא אקח את הזיהום הזה, בתור משהו שאני חייב להוציא מהמערכת שלי, זה עלול אפילו לסיים את הזמן שלי. פה המיתוס של חירון, הוא היה שהוא היה אחד מבניו של ונוס, אחד מבניו של זאוס, כאשר בני הזנונים של זאוס, יש לומר, באחד מההרפתקאות המיניות שלו עם אחת המוזות. וכדי שאשתו הרה הקנאית לא תראה שהוא עושה שטויות, הוא התחפש לסוס, ובאותו סוס בעל את הנימפה ויצא קנטאור, אדם שהוא בעצם חצי סוס. הוא היה שונה מהקנטאורים הרגילים בכך שהוא היה מאוד חכם ובן אל מוות. הוא הפך למורה של המורים, מי שהביא את תורת המדע והרפואה והמוזיקה אל האנושות, לפי המיתולוגיה. ולמרות שהיה המורה של המורים וידע כה טוב רפואה ומדע, הרה, שהבינה שבין הזנונים של בעלה נהיה כה מפורסם ומכובד, לא יכלה לסבול את זה, וביקשה מארוס, קופידון, שירה בו חץ, שהפצע ממנו מעולם אינו מגליד, והכאב אינו משחרר. ולא משנה מה חירון ניסה לעשות כדי לרפא את עצמו, הוא לא הצליח להשתחרר מהכאב, עד שהוא התחנן אל האלים שיעשו אותו בן מוות, ויתנו לו להתגלגל מחדש. כדי שהוא לא יצטרך להמשיך לסבול את הכאב ואת הסבל. חירון לא חטא, ועדיין שילה מחיר. שאלה אם אנחנו יכולים לראות את זה כעונש או כהתפתחות שלו, של המודעות שלו. ואנחנו נמצאים בשלב חירוני של האנושות, של המעשים של האנושות, שלנו כחברה אנושית. אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים להשתמש, לעשות, לייצר הרבה פחות, אבל הרבה פחות ששווה לנו הרבה יותר, שהוא נקי, שהוא טהור, שהוא לא מושחת, שהוא לא חלק מדרכים, שאולי פעם סייעו לנו, אולי פעם סיפקו לנו נחמה או משענת. אבל מעתה, כשאנחנו גדולים וחזקים יותר, אותו חומר שפעם אולי סיכך כאב, עלול עכשיו להיות רעיל בפני עצמו בכמויות גדולות יותר. אם אנחנו לא מטפלים בזיהום הזה שרץ לנו בדם, אנחנו יכולים לחוש את הכאב בצורה יותר חדה. יש פה התמודדות גם עם הפצע, עם מה שנפצע. ובשנים האלה אנחנו יכולים יותר להתמודד עם השינוי האקלימי, עם כך שמערכות אקולוגיות קורסות, עם זה שאנחנו נמצאים בעידן שישי של הכחדה, בזה שאנחנו משלמים את המחיר, חירון, שאנחנו כואבים חירון, את המעשים שלנו, שמש, את מה שיצרנו, שמש.
ועושים שינויים וכיולים, חירון, בזהות שלנו, שמש. אז גם השנה הזאת מתחילה עם האופי הזה, ועם הצורך הזה להביא את האחריות הביתה, להבין שזה לא משהו שהוא לא בידיים שלנו, להפך, שזה משהו שאם האינדיבידואל היחיד לא יכיר בו ויתאמץ, אין סיכוי שזה ירפא. זה דווקא היחיד ורק היחיד שיכול לעשות את השינוי. זה היופי של חירון ותלה. עכשיו, השבוע אנחנו מתחילים אותו עם זמן שאנחנו צריכים יותר לשמור על הפה שלנו, יותר לשמור על דיסקרטיות. אנחנו מגיעים בסוף השבוע לזמן שהמילים שלנו הן דווקא הרבה יותר קולחות ומצוינות. סוף שבוע מצוין, החל מיום שלישי בערב, אחלה ימים לעסקים, להתפתחות בנושאי קריירה, להוציא את עצמכם החוצה, ליצור דברים חדשים, לבסס דברים, להשתית דברים. יש לנו את יום השוויון, יש לנו ירח מלא, יש טונה של אנרגיה בשמיים, יש משולשים מפה עד הודעה חדשה, יש משולש אדמה גדול בשמיים, באותו יום רביעי של יום השוויון. סך הכל חגיגה, צריך להיזהר שהיא לא תהיה יותר מדי פרועה. יש גם ונוס, כוכב מערכת היחסים והתענוגות, הסיפוק, במרובה לשבתאי, במרובה למאדים. זה יכול להכניס מצד אחד מתח, שהוא גם מתח מיני, שהוא גם אנרגיה, בין בני זוג, אבל גם מריבות וחיכוכים. אנחנו צריכים לשים לב שהאנרגיות שם לא הופכות יותר מדי קונפליקטואליות השבוע, במיוחד לקראת סוף השבוע. אבל גם יש לנו משושה ליופיטר שיכול באמת להכניס שם תחושה של הרפתקה לתוך מערכת היחסים. תנסו לרתום גם את האנרגיה הזכרית היותר קשה למקומות חיוביים ביניכם. ואם אין לכם אף אחד, סוף השבוע הזה חברים, וזה גם פורים. תשמעו, הולך להיות פורים מטורפת, אני אומר לכם. מה עוד אני יכול להגיד לכם על השבוע ככה בכיף? תראו, בגדול, הימים היותר מעצבנים זה הראשון שני. שצריכים טיפה יותר להיזהר בהם. משלישי בערב אנחנו כבר בזמן, שהוא באמת זמן כיפי. תנסו לרחב על הגל הזה. אם יש לכם זמן קצת לצאת החוצה ולהתחבר לטבע לבד אפילו, או עם חבר או חברה, זה מצוין. גם אם זה לשבת מול השקיעה. רגע לחשוב איך אתם רוצים שהפריחה הזאת תקרה בתוך החיים שלכם. וזה לא משנה כרגע באיזה צד של הכדור אתם נמצאות או נמצאים. זהו. שיהיה לנו שבוע מצוין. בשם ג'ורג'יה השקטה הפעם. ובשמי. שנה טובה. שתתחיל לנו שנה אסטרולוגית נהדרת. שתחיו הרבה ותשגשגו. כאן בועז פיילר. להתראות.